חברים, למדנו על החורבן, למדנו על זכריה בן אבקולוס ועל ההגזמות שלו שהביאו לחורבן. מקובל בתשעה באב, בתפילת מנחה, לקרוא את תפילת נחם. אבל יש לנו בעיה. ההיסטוריה צועדת קדימה. ולכן אנחנו שזכינו למדינה ריבונית ופחות או יותר לאיחוד ירושלים, יש לנו בעיה. ואני אספר לכם סיפור גם כן שהיה. אם תסתכלו בסידור הרגיל לתשעה באב במנחה, כתוב תפילת נחם. מהי התפילה? נחם השם אלוקים את אבלי ציון ואת אבלי ירושלים ואת העיר האבלה והחריבה והבזויה והשוממה, האבלה מבלי בניה, החריבה ממעונותיה והבזויה מכבודה והשוממה מעין יושב. והיא יושבת וראשה חפוי כאישה עקרה שלא ילדה. ויבלעוה הלגיונות וירשוע עובדי פסילים ויטילו את עמך ישראל לחרב ויהגו בזדון חסידי עויון. על כן ציון במר תבכה וירושלים תיתן קולה. ליבי ליבי על חלליהם, מאי מאי על חלליהם, כי אתה השם באש יצאתה ובאש אתה עתיד לבנותה. רבותיי, אנחנו קוראים את זה בתשעה באב אחר הצהריים? לא הייתה תקומה? לא קמה מדינת ישראל? אז אני זוכר, אגב, אני לא אזכיר שמות, רב אחד מפורסם, שנה אחרי איחוד העיר, הצהיר שמעכשיו והלאה אנחנו לא אומרים את תפילת נחם. נקודה. הוא היה חבר לכיתה שלי, וגם אם כן תלמיד של הרב סולובייצ'יק. ואני זוכר אז שהרב סולובייצ'יק התפוצץ. התפוצץ. ואמר, אני מבין שיש בעיות, אבל למחוק את נחם מבחינתי זה יותר בעייתי. אנחנו עדיין לא הגענו לגאולה השלמה, ולכן ידידי תלמידי שאוהב כותרות בעיתונים, תרד מזה. הרב סולובייצ'יק מאוד התנגד. אבל בסופו של דברים, היה איזה גיוגור של פשרה, ואני רוצה להקריא לכם את הפשרה לנחם, והפשרה הייתה פשרה שלמיטב ידיעתי חידש הרב גורן זצ"ל. It fits for הרב גורן, a fighter. והוא היה מוכן אפילו אז להסתבך עם הרב סולובייצ'יק. מה כתב הרב גורן? נחם השם אלוקינו את אבלי ציון ואת אבלי ירושלים ואת העיר האבלה, החריבה וההרוסה. ציון במר תבכה וירושלים תיתן קולה,
ליבי ליבי על חלליהם, make sense, היו מספיק חללים, מאי מאי על הרוגיהם, ולישראל עמך נתת נחלה, ולזרע ישורן ירושה הורשת. נערה השם אלוקינו מאופרה, ניתה אליה כנהר שלום וכנחר שוטף כבוד גויים. כי אתה השם באש יצאתה ובאש אתה עתיד לבנותה. כאמור ואני אהיה לה נאום השם חומת אש סביב, ולכבוד אהיה בתוכה. ברוך אתה השם מנחם ציון ובונה ירושלים. זאת אומרת, הוא השאיר את הנחם, אבל מיינורי, לא כמו שהיה. וזו הייתה הפשרה של הרב גורן, שמעניות דעתי הייתה פשרה מקובלת. אני חושב שעכשיו הזמן משהו קצת יותר קליל. מפני שכמו ששרנו אלי ציון, אנחנו מדברים על חורבן, אני לבוש לחורבן, אז אני צריך קצת לשיר על נהרות בבל, על נהרות בבל, שם ישבנו וגם בכינו בזוכרנו את ציון, בזוכרנו את ציון. שם ישבנו וגם בכינו בזוכרנו את ציון. ואז ממשיכים עם איך נשיר, איך נשיר, איך נשיר את שיר השם על אדמת נחר. וכמו שכולכם יודעים, ויש לכל אחד מנגינה אחרת ויפה, לאם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אתקרחי, אם לא עלה את ירושלים על ראש שמחתי. זה כל כך יפה שעכשיו אני אעשה משהו שאולי לא כל כך מקובל. לסבא רבא רפי יש חבר. לחבר הזה קוראים בוב מורלי. שמעתם על בוב מורלי? יש מי שלא שמע על בוב מורלי? יש, נכון? אבל הוא החליט לקחת על נהרות בבל ולעשות קצת ג'אז. טי-טי-טי, באנגלית. ואני רוצה להתחיל להשאיר לכם את העל נהרות בבל של ידידי בוב מורלי. אני מקווה שכל הרבנים שרואים את הסרט הזה לא מתרגשים יותר מדי שאני שר לא רק את שירי רבי יהודה הלוי, אלא גם את שירי בוב מורלי. Are you ready, man? Okay, here we go. By the rivers of Babylon, there where we sat down, yeah, and we wept when we remembered Zion. By the rivers of Babylon, there where we sat down, yeah, and we wept when we remembered Zion.
da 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 po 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 da la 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 po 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 da la la da da. When we remember Zion, אז אתם רואים שגם בוב מורלי יכול לשיר על נהרות בבל, ששם ישבנו וגם בכינו, שאפילו הם זוכרים את חורבן בית המקדש שלנו ויודעים מה הייתה החשיבות. אוי הלוואי שהיום בארץ כולם היו זוכרים את חורבן בית המקדש כמו שבוב מורלי וכמו שהמקהלה הכושית, כמו שהם זכרו.